התפקיד שלנו בכל העסק הזה, התפקיד שלנו עכשיו בני תורה, בחורי ישיבות, אברכים, ואני אגיד לכם את ההקדמה שעשיתי השבוע בכמה מקומות, הקדמה חזקה. מה הבעיה שלנו? מה הבעיה? אתה יכול להיות עכשיו הרבה בחורים שהם אפילו קצת שבורים, למה? כי כולם עכשיו מפארים את החיילים, שבה החיילים שלנו, הייתי עכשיו באיזה מקום בדרשה, אחד אומר, המלאכים האלה, המלאכים הירוקים, מלאכים הירוקים, זה מלאכים הירוקים, זה מה זה? הכפר עליהם, באמא שלי, זה נעל שלנו, החיילים הירוקים, המלאכים, קיצור, טוב, בקיצור, רבי ישראל, ככה זה. ועכשיו כולם, ואז השמע בחורי ישיבות, שהם קצת מקנאים בחיילים גם. אני שמעתי איזה בחור בשבוע שעבר, אמר, בוא נחבל שלא גייסו אותי, אני מורעל, אחי. הוא אמר, שהוא נזלת פה, הוא גדל בזה, הוא רק זה. הוא מורעל, הוא אכל איזה לבן שעבר לו תאריך ב... זה שהוא הרעלת כיבה, כן? איזה הוא מורעל, אתה מבין? הוא מורעל, הוא מורעל. טוב, אני מורעל. כי את החבר'ה האלה, כשהם רצו להיות חיילים פתאום, אבל, כן, הוא לא יודע, זה קיגל בתי, שהוא רוצה עכשיו גם לנסק הוא בקיר. קיצור, לא משנה, איך שלא יהיה, ומה שלא יהיה, הוא מורעל, הוא מורעל. הרבה יסד, תקשיבו טוב איך זה עובד, איך זה עובד, ומה? מה הבעיה של הבחורים? הבחורים, מה אנחנו שמענו כל החיים, כן? מה שמענו כל הבחורים שמענו כל הזמן? מה שמענו כל הזמן? שהמשגיח עומד, הנה עכשיו יש כבר הרבה בזה, רבו ישראל. ברוכים הבאים לחיילים. אתם הצבא! אתה רמטכ"ל! אתה מח"ט! ואחד זה, אתה עריק! רבו ישי! מה זה צה"ל? ראיתם מה קרה לי? בלון! כן! פוצץ להם בפנים. מכיר את המשגיחים האלה, הוא בן 30. דיברו איתי גורמים מהצבא? אתה מכיר את החבר'ה? בני 30, אתה מבין? יש לו עדיין שפה מגיל 4, אתה מבין? לא, עדיין לא גילה אותו פעם ראשונה. אתה מכיר את זה שהשפה מדיין זה שמות כאילו, שזה עדיין לא זיפים? ככה, כן, דיברו איתי גורמים מהצבא. מי דיבר איתך, כן, מי דיבר איתך? אולי יש תכין ציציות, מי דיבר איתך, אחי? דיברו איתו גורמים מהצבא. זה יפה, זה רבו יצא, עכשיו לא פשוט. לא פשוט בכלל. לא פשוט. הכובד עליכם עכשיו. אתם! עזבו אותי עכשיו. אתם. אתה הרמטכ"ל, אתה מח"ט, מג"ד, מ"מ, כאילו מפגר מדומדם. אתה ואתה, אתם התירה, ואתם התירה, ואתם התירה. איך מנצחים את החיים? תירה! רבותיי, תקשיבו טוב. זה נכון, גם בבחירות, דרעי תמיד אומר, רבותיי, הבחורים שלנו, נו, זה רמטכ"ל, סיירת מטכ"ל, סיירת מטכ"ל, נו, ביבי! צודק. צודק, הבחורים זה סיירת מטכ"ל. הדובדבן שבקצפת, יותר מהדובדבן, כי התורה יותר בדוקה מדבש, כן? כן, בדוקים מדבש, יותר מדובדבן.